אני סוחבת מסע כבד, אבל אני מסתכלת הלאה. אני יוצאת מהבית, אני שמה מסכה. לא רוצה שאף אחד ירחם עליי. אני נפגשת עם אנשים, אני מדברת, אני צוחקת, אבל זה פשוט מבחוץ, לא מבפנים. כי המסכה מסתירה את הכל. קשה לי. קשה לי מאוד. שנשאר לבד ונשבר לאט. ברוך בן שמעון, בנם של גילדה ואמיל, נולד בשנת 1972 בעיר צפת. כל יום חשבתי רק ברוך ברוך. עד שהגיעה הבשורה. ברוך בן שמעון, איש יחידת השמשונים, נהרג אתמול בפעולת צה"ל נגד חוליית מחבלים ברצועת עזה. ביום חמישי, ב5/3, שנת 92, בשעה 3 אחר הצהריים נשמעה דפיקה בדלת ביתנו. אמיל פותח את הדלת ושואל אותם, מה קרה? מי אתם מחפשים? נכנסו, שאלו איפה גילדה, איפה אשתך. ירדתי מהחדר למעלה וראיתי את אנשי הצבא. באותו רגע ידעתי שחרב עולמי, שאין לי חיים יותר לחיות. ליל כוכבים הסער עלה, את שם יושבת בוהה באפלה, שעה חולפת יום ושנה, ואת עדיין לא מחכה. שעה חולפת יום ושנה, עוד איך עובדת שבויה באמונה. את פרי גנך תבקשי, מילך יומם מילך ישיב, מרכבך רודפים הימים, נותרת לבדך, רוצה להאמין שהיא נקרבה אותה השעה שבה הבטיח לשוב מחזרה. ברוך היה ילד שהיה מאוד שומר. עוד כשהוא היה בגיל 3 הוא אמר לי יום אחד, אמא, תראי איך אבא שלו היה בצנחנים והוא ראה תמונות, אז הוא עומד על איזה מעקה של 2 מטר גובה ואומר לי, אמא, תסתכלי, אני צונח בלי מצנח, צניחה חופשית. הוא עשה את זה, הוא פתאום צנח. יורים את הידיים שלו באוויר והוא צנח. אני ישנת בלילה כשאני חושבת עליו כל הזמן, אני לא ישנה טוב. לפעמים בבוקר אני לא רוצה להתעורר. אבל אני חושבת כשאני במיטה ככה, על הילדים שלי, על הנכדים שלי, שבכל זאת הם צריכים אותי עוד כנראה. משחר ילדותו בלט ברוך בכישרון המשחק. בדיחות וקטעי חקיינות מסרטים שידע בעל פה יצרו סביבו חבורה מבודחת של אנשים שהריצו אותו.
כשבגר גברה אהבתו לבעלי החיים ולסוסים בפרט. מרגע היכרותו את חוות בת יער, הפכה החווה לביתו השני. שם הצטיין ברכיבה ובמופעי רודאו. למדתי בין הטובים, אחד מהרוכבים בין הטובים בארץ. עם זה שלנו את הספורט הזה, הנפש שהוא לא יהיה טוב. הוא הוכיח את זה בהרבה מופעי רכיבה ומפגנים, לא רק בבת יער, לא במקום. ברוך התגייס לצה"ל ביולי 1990 והתנדב לשרת ביחידת המסתערבים שמשון, שפעלה לאיתור ולכידת מחבלים בחבל עזה. ביחידה זו התגלה כלוחם בעל יוזמה, תושייה ושמחת חיים. תמיד ידעתי שהוא לא ידע מה זה פחד. הוא לא ידע בחיים שלו מה זה פחד. הוא תמיד רצה להיות הראשון. לא משנה במה. אם זה בעבודה, אם זה... כל דבר, אפילו בדבר שטותי, הוא רצה להיות הראשון. להשיב את כבוד האדם אל ארצי, אל דבש שדותיה, אל הכרמל והמדבר, אל עם אשר לא יחשב, שאת בניו לא יפקיר לשר, אל ארץ צבי שבהריה. המלחמה היומיומית, חגים באים, מקום ריק, כיסא ריק, מיטה ריקה. דמעות של מלאכים, דמעות שקטות, דמעות יפות ועצובות, זולגות באופק דמעות ומחפשות. מה שמחזיק אותי באמת, זה פשוט כשמגיעה אזכרה, אני נפגשת עם כולם. ההנצחה שלו, אם זה המלגות, אם זה ריצת הניווט, אם זה אחריי שימצא אותנו. אני פשוט לא רוצה לתת לו למות ולהישכח בקבר. אז זה אחד הדברים שמחזיקים אותי, שאני נלחמת להנציח אותו כל הזמן, כדי שיזכרו אותו, שהוא היה לוחם, נפל למען המדינה שלנו. כמו שהאב אמר שכתב בעיתון, רצחתי את בני, אני לא רצחתי את בני. בני נתתי אותו למדינה כדי שיהיה לנו בית, כדי שתהיה לנו מדינה, ואחרי המסע כל אחד צריך לעשות את המסע לפולין, ואז ירגיש כמה שארץ ישראל חשובה לנו, שאנחנו לא ייקחו אותנו כמו צאן לטבח. אני גאה בזה שהילדים שלי שירתו ביחידה קרבית. אני גם נושאת בגאון ובגאווה את זה שבני נפל בקרב. אני מאחלת לכולם שיחזרו, על כל החיילים שהתגייסו וכל מי שהתגייס שיחזור הביתה בשלום להוריו ולמשפחתו. יאללה ראול, יאללה דורון, יאללה התגמר, תעלי. תפדל מי דרלינג. As they drive deeper into the refugee camp, the team commander senses danger. As the tension rises, the soldiers switch to speaking Arabic. In a moment, the car will be hit with a rock.
They are called the Mista Arvim. They form the most secret and controversial units in the Israeli army. They use elaborate disguises, speak Arabic, even change their smell to penetrate the very heart of Palestinian society. These undercover units have arrested hundreds and killed dozens of Palestinian activists and gunmen. The Palestinian leadership has condemned them as death squads. One Israeli scholar called them Israel's version of the Islamic fundamentalist group Hamas. Even the current Minister of Education expressed her fears that such young soldiers acted like executioners. But many Israelis believe there is no prospect of peace in the Middle East without them. This is their story. תערבות זה תורה שלמה. אתה לא יכול לבוא יום אחד לשים עליך כפייה ולהגיד זהו, אני מסתערב. זה לדעת אורחות חיים שלהם. זה לדעת התנהגויות, הליכות. לדעת שאם עוברת מולך אישה ברחוב, אז אתה תזוז טיפה שמאלה. אם עובר על ידך זקן, אתה תגיד לו סלאם עליכום. זה לדעת פשוט להיכנס לתוך זה, פשוט להיות ערבי. This is a video of an actual Israeli army operation. Wanted activists are hiding in this house, guarded by the two Palestinians in the upper left-hand corner. They are first approached by two undercover soldiers in the center of the picture, one dressed as a young man, the other as an older man. The car which just pulled up on the right is purely accidental. Neither it nor its occupants have anything to do with the army's operation. Next, an old woman arrives. She too is an undercover soldier. She joins her comrades along the lane behind the house, stationed there to prevent any Palestinians from escaping. The trap is now set. The assault team arrives. 18 suspects were arrested. A successful mission is a mission in which there's no shots fired. When we make a clean arrest, nobody has been hurt, and we arrest the terrorist. This group of armed Palestinians is preparing its own operation. You can see the leader distributing pistols. He himself is carrying an automatic rifle hidden in a plastic bag. Moments after these pictures were taken by the Israeli army, known as the IDF, the Palestinians were intercepted, shot, and killed. בוקר במקום המסתור של חוליית הפתח, שאנשיה מבוקשים זה מכבר בגין שורה של פיגועים ורצח חשודים בשיתוף פעולה. בחודש האחרון בלבד נרצחו 6 ערבים ברצועה, ובחלק ממעשי החיסול האלה חשודים אנשי החוליה. בראשה עמד מבוקש ותיק וואג'יה אבו ליחיה, האיש שירה בברוך בן שמעון מטווח 4 מטרים בלבד, ונהרג מיד אחר כך מאש חיילי צה"ל. זו החצר שבה התנהל הקרב. טרם ההסתערות למקום שבו שהו המחבלים, פינה צה"ל את כל התושבים מהסביבה כדי למנוע פגיעות בנפש. במקום הזה נהגו אנשי החוליה לבצע חקירות אכזריות של משתפי פעולה, ולשם כך החזיקו כאן גם אזיקים, נוסף לכלי הנשק, רופא קלשניקוב, תת מקלע העוזי, 4 אקדחים וכן 10 גרזינים, סכינים רבים, דרכונים וכסף רב. כאשר פרצו חיילי צה"ל למקום, ירה לעברם מתוך המחסן מנהיג חוליית המחבלים מטווח קצר, ומן האש נפל רב טוראי בן שמעון. 9 המחבלים האחרים, חברי החוליה, נלכדו במהלך הקרב בחצר הזו, שנמשך לו יותר מ2-3 דקות. הקרב התנהל סמוך לשעה 11 הבוקר. אחד המחבלים שנעצרו נפצע. בכך הגיעה לסיומה פרשת פעילותה של חוליה שהטילה במשך תקופה ארוכה את חיתיתה על האזורים הכפריים של נפת ח'אן יונס. הקרב כולו התנהל בתוך שטח בנוי צר שבו נהגו אנשי החוליה להיפגש. מיום נפילתו של ברוך ומהיום הראשון של השבעה, יחידת שמשון, הצוות שלו, צוות שמעליו,
צוות שרק התגייסו, חיבקו אותנו ולא עזבו אותנו לרגע במשך 23 שנים שהיום אנחנו, 23 שנים שאנחנו בלי ברוך. למחרת בלוויה כל יחידת שמשון הייתה כל צפת רעשה וגעשה, ולא ידעתי איך להתמודד, איך להמשיך לחיות. יש לי עוד ילדים, האם אני אוכל לטפל בהם, האם אני אוכל לגדל אותם כמו שצריך. ידעתי שעולמי חרב, ביתנו חרב, לא רק עולמי. אמי לא יכל לחיות ולא יכל להשלים עם זה שברוך נפל. ו6 שנים אחרי זה, 5 שנים אחרי זה, אמי חלה במשך 7-8 חודשים. הוא לא היה מסוגל לחיות, הוא לא רצה לחיות. והמחלה נכנע למחלה. אבל בתקופה של איזה קצרה שנחמה שלנו הייתה בהיריון והביאה לנו את הבן המקסים שלה, אז הוא רצה בכל זאת לחיות, אבל הוא לא יכל. המחלה הכניעה אותו. הוא ביקש מאיתנו שנמשיך הלאה ונסתכל, שלא ניכנס למראה השחורה. שנחיה ונסתכל על הנכדים, על הילד, על ברוך, ואחר כך כשהילדים יתחתנו, ויהיה לי עוד נכדים, יהיה לנו, על אף שהוא רחוק מהם, והוא לא איתנו, אבל תמיד הוא חשב על הנכדים שיהיו לו. אני יודעת שהיום 23 שנים אחרי, כשאני אב שכולה, אני רואה נוער שמתגייס היום. אני רוצה להגיד לכל האימהות ולכל בית בישראל, שיתנו לילדים שלהם כן ללכת להתגייס ליחידה קרבית, לתת למדינה, זה הבית שלנו. ואין לנו מדינה אחרת, ואין לנו בית אחר. שאסור לראות, תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים, תשמור על
תשמור על העולם ילד, אל תגזים במחשבות, כי כמה שתדע יותר ילד, אתה רק תבין פחות, ובשעה מסוימת נסגרות כל הדלתות, וכל אהבה נגמרת, רק אתה ממשיך לתהות. תשמור על העולם ילד, יש דברים שאסור לראות. תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם